פתיחת מושב הכנסת הקודם הראה כאן ימים ספורים לאחר השבעה באוקטובר, וזאת הזדמנות עבורנו לבדוק איפה היינו אז והיכן אנו עכשיו. אז מוכי תדהמה, צער ויגון מעוצמת הכאב על הירצחם באכזריות של כמעט 1,200 מאחינו ואחיותינו בערים ובמושבים, בקיבוצים ובבסיסים, הנוסעים בדרכים והחוגגים במסיבה. אכולי צער ודאגה לשלומם של 251 החטופים שנוספו ביום אחד לארבעת החטופים שכבר היו בידי חמאס ברצועת עזה. חסרי אונים נוכח כמויות אדירות של אזרחים שפונו מבתיהם מהדרום ומהצפון בשל חשש כבד לשלומם נוכח איומי ארגוני הטרור. עדיין ללא כניסה קרקעית צבאית לרצועת עזה או ללבנון, ארגוני הטרור חמאס וחיזבאללה היו בשיא עוצמתם, הנהגתם שיקורת כוח מהדם הרב שגמעו, שאפילו הוא לא הרווה את צמאונם ארוך השנים, ובדברי השחץ מלא הרהב שלהם מאיימים על עצם קיומה של מדינת ישראל. שלטון האייתולות באיראן, ששלח ממן, אימן והכווין את כל הרע הזה, היה אז מחוץ לתחום. אף מדינה לא תקפה בשטחה בגלוי מאז מלחמת איראן-עיראק של שנות ה-80. הלכידות החברתית הפנימית שלנו הייתה מוטלת אז בספק, אחרי שנה קשה שבמהלכה הודגרה ללא הרף. נראה היה כי הכל סוגר עלינו. היום אנו פותחים את מושב החורף שנה אחרי. איבדנו ממיטב בנינו, משפחות רבות בישראל שילמו את המחיר היקר מכל, אך לא לשווא. מצמרת הנהגת החמאס שחוללה את השבעה באוקטובר לא נותר כמעט דבר. שמות שהיו מוכרים לכל מי שהיה מעורב בעשייה הביטחונית בעשורים האחרונים חוסלו. מוחמד דף, מרואן עיסא, ראאד סעד, איימן נופל, אחמד רנדור, אסמאעיל הנייה ועוד רבים ורעים אחרים אינם. יחיא סנואר, שהגה, תכנן והוציא לפועל את המתקפה השטנית, הוציא לרגע את אפו מהמחילות בהן זחל כמעט שנה, בזמן שאנשיו שמעל האדמה משלמים את המחיר הכבד של המלחמה בה הוא פתח וחוסל. גם מצמרת הנהגת ארגון הטרור חיזבאללה לא נותר כמעט דבר. פואד שוקר, קרוי סד מוחסן, אברהים עקיל, אברהים קובייסי, מוחמד חסן סרור, מוחמד נאסר, ג'וואד אל-טוויל, סמי עבדאללה, עלי קראקי, האשם ספי אדין ועוד רבים ורעים אחרים חוסלו. הגנרל ממשמרות המהפכה של שלטון האייתולות המשקיף במועצת הג'יהאד של חיזבאללה, עבאס נילפורושן, חוסל אף הוא. הטרוריסט המוכר ביותר בעולם, מי שידיו מגואלות בדם נרצחים רבים, ישראלים ולא ישראלים, יהודים ושאינם יהודים, מבואנוס איירס ועד לרחבי המזרח התיכון כולו, חסן נסראללה, יימח שמו, חוסל במקום בו הרגיש הכי בטוח, מתחת לקרקע של אדמת הדחיה בביירות. לראשונה מאז מלחמת איראן-עיראק, מדינה כלשהי תוקפת את ראש הנחש האיראני בגלוי ובעוצמה בעומק שטחו, מסבה לו נזקים כבדים שהוא עוד לא סיים לאמוד את היקפם ומשמעותם, ומותירה אותו חשוף להתקפות עתידיות שייתכן ויבואו. עם ישראל, מדינת ישראל, הנהגתה המדינית, צבאה, שירותי הביטחון והמודיעין שלה, וחשוב לא פחות, אזרחיה, קמו מההריסות ומהכאב שהותיר אחריו יום השבעה באוקטובר, ונלחמו. עוד איך נלחמו.
מול לחצים אדירים מהעולם ומהבית, מול יועצים באולפנים ותועמלנים במוסדות הבינלאומיים, מדינת ישראל השיבה מלחמה שערה כנגד הקמים עלינו לכלותינו, והיא ממשיכה בכל הכוח, בעוצמה רבה, בנחישות גדולה ותוך כיבוד חוקי המלחמה. רוב החטופים שבו, מרביתם בעסקה שהבשילה ומאותם במבצעים צבאיים מזהירים שהפיחו רוח גבורה בעם ישראל, ובהם גם מבצע ארנון על שם גיבור המבצע, רב פקד ארנון זמורה, לוחם הימ"מ שנפל בקרב. אך לא כולם. מדינת ישראל מחויבת להשבת 101 מאחינו ואחיותינו שעודם נמצאים בשבי החמאס, וחיילי צה"ל ואנשי כוחות הביטחון מוסרים נפשם למען המטרה הקדושה הזאת. חלק גדול מהמפונים שבו בביטחון לבתיהם, אך לא כולם. מדינת ישראל מחויבת להשבתם בביטחון, לא אך תחושת ביטחון, וגם למען מטרה קדושה זו, חיילי צה"ל מוסרים את נפשם. רבות המשפחות שהצטרפו בעל כורחן למשפחת השכול לומדות מחדש איך לקום, איך לחיות לצד הכאב שאינו מרפא. יש לנו מחויבות גדולה למשפחות הללו, שאיננה מסתכמת בניחומי אבלים ובסיוע כלכלי. המחויבות שלנו, הנהגת המדינה, למשפחות השכולות, היא להבטיח כי מותם של היקרים להם ולנו לא היה לשווא, כי הדם היקר שנשפך לא היה לחינם. כחוט השני, אנו חברי הכנסת משני צידי הבית שומעים בביקורים אצל המשפחות השכולות, אלה שהצביעו לצד זה של הבית ואלה שהצביעו לצד השני, די למלחמות הפנימיות. די. איזה עתיד יש לנו עם כל האויבים שמסביבנו, זולת אם נעמוד יחד ונכבד אלה את אלה. זכורה לי במיוחד אמירתו של סרן שאולי גרינגליק, השם יקום דמו, שמשפחתו הנפלאה והמוזיקלית סיפרה לי על שיחת הטלפון שהתקשר הביתה בסוף השבוע האחרון לפני שנהרג בקרבות בעזה, בה אמר להם, התקשרתי כדי להיחלש. מה זאת אומרת התקשרתי כדי להיחלש? פירושו של דבר ששם, במילואים, יחד עם החיילים, האחד מחזק את השני, תומכי הממשלה ומתנגדיה, אלה שהפגינו בעד ואלה שמחו נגד, עזבו את משפחותיהם, את עבודותיהם, את חייהם, וקמו להגן על מדינת ישראל ולשמור איש על חייו של רעהו. ואילו כשהם מסתכלים ושומעים מה שקורה בחוץ, בין היתר גם בבית הזה, מלחמות היהודים. מכאן האמירה, התקשרתי כדי להיחלש. כל אחד יודע להצביע על השני, זה קל. אך שמה נשאל את עצמנו, כל אחד את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי לחזק את רוחם של הלוחמים? הם מקריבים את חייהם, מה אני מוכן להקריב? איך אני יכול לפעול כדי להביא ליותר אחדות פעם, כדי שנעמוד יחד חזקים אל מול האתגרים? מה ישאלו את עצמם צאצאינו בעוד מאות שנים, כשכולנו כבר לא נהיה פה, והם ילמדו על התקופה הזאת מספרי ההיסטוריה? האם הם ישאלו את עצמם מי קיבל יותר מנדטים בסקרים, באיזה תכסיס פוליטי נקט חבר הכנסת הזה, או איזה סיבוב תקשורתי יפה עשתה חברת הכנסת ההיא על הגב של חבריה? או שמא ישאלו את עצמם, מה עשה עם ישראל? האם נלחמו אלה באלה, או שעמדו יחד כתף לצד כתף נוכח הסכנה? השנה גם התגלו בתוכנו מחדש כוחות גנוזים פלאיים שאומות העולם הביטו בפריצתם מתוכנו בהשתאות, ורבים
גם בהארצה. השנה הפגנו אלה כלפי אלה ערבות הדדית שאין לה מקבילה באף עם אחר. השנה הוכיח לנו דור הלוחמים הצעיר שלנו שדור ניצחון הוא. גבורותיו בשדות הקרב העידו שאינו נופל מדורות הלוחמים המפוארים ביותר שידע עמנו מאז מלחמות יהושע בן נון, עבור דרך קרבות המכבים, עריות לוחמי דור תש"ח וחיילי המחתרות. השנה התכנסנו מחדש תחת כנפי הציונות שהיא ברירה את חיינו היחידה, וביצרנו מחדש את ברית הייעוד והייחוד של עמנו. השנה הישרנו מבט אל מציאות חיינו הקשה, המחייבת והכואבת, ועשינו את מה שצריך. השנה התקשחנו והתחשלנו, אך לא איבדנו את היכולת להזיל דמעה, ויש אפילו דמעות רבות. עשינו ועוד נעשה. היכנו את האויב מכות שקשות כמותן לא קמו מעולם. לא נרפה ונמשיך להכות עד שנשבור וננטץ את החרב המונפת מעל צווארנו ואת היד האוחזת בה. חלק משמעותי מהעשייה האינטנסיבית שלנו בשנה החולפת נעשה גם כאן בבית הזה. הכנסת התגייסה למען משפחות החטופים, המפונים, החיילים והנופלים. עשרות דברי חקיקה שנועדו לתמוך במאמץ הלאומי ובמשפחות הפצועים והנופלים עברו במהירות, לעתים במהירות שלא זכורה כמותה בבית הזה. במהירות, אך לא בבזיזות. דיונים רבים, ארוכים ועמוקים התקיימו בוועדות השונות, בהם נשמעו כל הקולות והתקבלו החלטות רבות. כן, גם בתקופה בה הכנסת הייתה כביכול שלא בפעילות. מוקדם יותר היום, כאן ברחבת הכנסת ובסמוך לגלעד לזכר גיבורינו שנפלו במערכות ישראל, הנחנו אבן פינה לגלעד נוסף, לזכר אחינו ואחיותינו נפגעי פעולות האיבה. שתי אנדרטאות, שני גלעדים, ניצבים זה לצד זה ומרכיבים ביחד את השלם שהוא הקורבן הכבד שאנו נאלצים להקריב בצער על מזבח חירותנו. מכובדיי, בסוף השבוע האחרון חגג עם ישראל את חג שמחת תורה, שברוך השם היה שונה בתכלית מקודמו, והתפלל לגשם שיחדש את הצמיחה, אם תרצו, מעין פתיחת מושב החורף של עם ישראל. ממש כמונו כאן היום, גם בימי בית המקדש התכנס העם, ביקש חורף טוב, ביקש גשם ושפע, ביקש אך טוב וחסד לבנותיו ולבניו. באחד הפיוטים היפים בתפילת הגשם שנשמעה בבתי הכנסת ביום חמישי האחרון, ביקשנו קומם גן נעול ופרדס רימון שתיליו, קריית חנה דוד ומגדל עוז חייליו, שובב לצוואר השן מלואי הוד כליליו, בנוי לתלפיות ונהרו כל הגויים אליו, אלף המגן תלוי עליו. את אותן הבקשות נבקש גם אנו על עמנו, על קהילותינו, על משפחותינו ועל עצמנו. נבקש כוח ואיתנות, נבקש לראות במעלת חברינו ולא בחסרונם, נבקש אחדות, ניצחון, שקט ושלווה. לחטופים, לחיילים, למפונים ולכל אזרחי ישראל. נבקש וגם נעשה כל שלאל ידינו כדי להביא. תודה רבה, חורף טוב לכולנו, עם ישראל חי.